שלום, שמי אשר, עצמנו בסרטון זה, נפתור תרגיל דוגמה של רב רטט 555 חופשי על יציב. התרגיל מתוך מבחן חיצוני של הנדסי חשמל. אנחנו נראה, בואו נבדוק מה רוצים איתנו. ביור לשל 8, מתור מעגל רב רטט על יציב חופשי, הממומש באמצעות הרכיב 555, איך ה-555 הסברתי בסרטונים קודמים. נתוני הרכיב מובאים בנספח א', ואת זה עוד מעט נתייחס. שימו לב, יש לי פה שני נגדים של 5 קילו, קבל, ומה שהם רוצים להסביר תפקידו של כל אחד מהקבלים C1, C2. כמו שהסברתי בסרטון הקודם שמסביר על המבנה הפנימי של ה-555, אנחנו יודעים ש-C2 זה קבל סינון, ו-C1 זה הקבל שנטען ומתפרק, שליש VCC, שני שליש VCC, שעוד מעט נראה, ותפקידו בעצם לקבוע את הזמן טעינה והפריקה, או את הזמן של האות שאנחנו נקבל. כאמור, יש הסבר יותר לעומק בסרטון הראשון בסדרה של ה-555. סעיף שני, יעזרו בנספח לשאלה 8, וכתבו מה תפקידו של הטרנזיסטור הפנימי המחובר להדק 7, גם זה מוסבר לעומק בסרטון הראשון, אבל בואו נדבר לרגל 7. לרגל 7 יש לנו את הנגד RB והקבל. כאן התפרק דרך רגל 7 לאדמה. סעיף ב', חשבו את קבועי הזמן של המעגל בטעינה טאו 1, של המעגל בפריקה טאו 2. בסרטונים הקודמים ראינו שבטעינה הקבל נטען דרך שני הנגדים, RA ו-RB, ובפריקה הוא מתפרק, וזה ראינו עכשיו, רק דרך RB. ולכן, כשאנחנו מדברים על הטאו, טאו זה R כפול C. כלומר, טאו 1 שווה ל-R. הקבל ניתן דרך RA ו-RB, כפול הקבל, שזה C1, וטאו 2 בפריקה, הקבל מתפרק דרך RB בלבד, ולכן זה RB כפול C1. כשנציב, אנחנו רואים שטאו 1 שווה 5 ועוד 5 כפול 10 ננו. אם אנחנו נחשב את זה נכון עם הערכים הנכונים, אנחנו נקבל שטאו 1 שווה 5 ועוד 5 זה 10, 10 כפול 10 זה 100. 100. אבל מה עם יחידות? היחידות הן בסקט, אבל שימו לב שיש לי, ה-R הוא בקילו וה-C הוא בננו. קילו זה כפול 10 בשלישית, והננו זה 10 במינוס 9. כלומר, נשאר לי כפול 10 במינוס 6. כאמור, ננו זה מינוס 9, קילו זה פלוס 3, נשאר לי במינוס 6. או אפשר גם לרשום שטאו 1 שווה 0.1 כפול 10 במינוס 3, שזה טאו 1 שווה 0.1 מילי סקנד. אותו דבר נעשה לגבי טאו 2, ונקבל שטאו 2 שווה 0.05 מילי סקנד. תבדקו ותראו שאתם גם מקבלים את אותו דבר. נעבור לסעיף ג', חשבו את מחזור הפעולה, את הדיוטי סייקל של המעגל, באחוזים ותדר התנודות F. בואו נסתכל רגע נקטין, נפנה מקום, ועכשיו בואו נראה. ראינו ש-T high שווה ל-Tau 1 כפול LAN 2, כלומר, T-Hi שווה 0.1 מיקרו כפול LAN 2, אנחנו מקבלים ש-T-Hi שווה 0.0693 מיליסקנד. וה-T low שלי שווה 0.05 כפול LAN 2, נקבל ש-T low שווה 0.03
4, 6 מילי סקנד. הזמן מחזור כולו הוא ה-T שלי שווה TL ועוד TH. אם נסתכל על הגרף, אז בעצם יש לי מצב ש ה-T low הוא 0.03, כלומר הוא קצר, ו-T high הוא יותר ארוך. כלומר נקבל משהו כזה. משהו כזה, שכאן הנקודה הזאת זה TH, והחלק קצר יותר, החלק הזה, זה TL. ביחד הם מהווים מפה לפה מחזור אחד, שזה ה-T שלי. כלומר, הם סכום של שניהם. ואנחנו נקבל שה-T שווה 0.1, נעגל את זה 0.4 מילי סקנד. כשמבקשים ממני את הדיוטי סייקל, הדיוטי סייקל זה בעצם החלק הגבוה, כלומר TH, חלקי זמן המחזור שזה T, כפול 100, לקבל את זה באחוזים. אנחנו מקבלים 0.0693 לחלק ל-0.104 כפול 100. שנקבל 66.63%. ומה תדר התנודות? F שווה 1 חלקי T, כלומר 1 חלקי 0.104 שקיבלנו כאן, ונקבל 9.61, מכיוון שה-T שלנו הוא במילי, נקבל את התדר בקילו הרץ. בואו נעבור לסעיף האחרון. בסעיף האחרון הם מבקשים לסרטט בהתאמה, זה מתחת לזה, את צורות המתח על הקבל C1 ואת מתח המוצא V-out כאן, לאורך שני מחזורים. כמובן צריכים לציין את הערכים המתאימים. שהמתח בכניסה ה-VCC הוא 12 וולט, ש-TH שלי, כלומר החלק הרחב זה 0.069 מילי, והחלק קצר 0.0346 מילי. אז בואו נצייר את הערכים האלו. סייקל שלי, סרטט. שלב ראשון נעשה את הצירים, זה T בשניות, וזה V המתח על הקבל C1 בוולטים, ומתחת לזה בהתאמה, T בשניות, את המתח V out ביציאה. נציין ערכים משמעותיים, כלומר, אחד הערכים המשמעותיים שיש לי, זה ערך כאן, שזה 12 וולט. נציין את זה גם פה, 12 וולט. אנחנו יודעים גם שהקבל נטען עד שני שליש VCC ומתפרק עד שליש VCC. כלומר, שליש מתוך 12 זה 4 וולט, ושני שליש מ-12 זה 8 וולט. נציין גם את הערכים האלה ונתחיל את התהליך. אנחנו יודעים, סליחה, של הקבל לוקח יותר זמן להיטען מאשר להתפרד. כלומר, אנחנו נראה את זה בצורה כזו. הוא רוצה להגיע עד ל-12 וולט, אבל ברגע שהוא מגיע לשני שליש VCC, הוא מתחיל להתפרד. ואז הוא מגיע עד לשליש VCC, שזה 4 וולט. ונטען שוב ומתפרק. הפריקה יותר מהירה מאשר הטעינה. בקישור שני מחזורים נעשה עוד אחד. יפה. עכשיו, מה קורה למטה ב-V-out? אנחנו יודעים שב-V-out כשהקבל נטען זה 1 לוגי, כלומר 12 וולט, וכשהוא מתפרק זה 0 לוגי. בואו נראה בדיוק את הנקודות כי ביקשו בהתאמה. אנחנו מוריד אנכים מהנקודות הקריטיות מלמעלה כלפי מטה. אלה הנקודות הקריטיות, נגיד שזה גם ישר,
אתם בדפים שלכם כמובן, דפים משובצים, יהיה לכם קל יותר. ואז אנחנו יודעים שהוא נטען אז ביציאה שלי 12 וולט, כשהוא מתפרק זה יורד ל-0 וולט וחוזר חלילה. וכן הלאה. נעשה זה קצת יותר מדויק. עכשיו זה יותר מדויק, ויש לי שני מחזורים שלמים. 1, 2, זה התחלת התהליך, אני לא מחשיב אותו. וביקשו גם את הזמנים המתאימים. אנחנו יודעים ש-TH, כלומר TI, החלק הרחב יותר, הוא לפי הדף הקודם, יצא לנו 0.0693, נעשה את זה רגע יותר יפה. החלק הרחב TH 0.0693 מיליסקנד. אני אתקן את הצירים גם בהתאם, כי זה לא סקנד, אלא זה מיליסקנד, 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 סליחה על הכתב. והחלק קצר יצא לנו בדף הקודם 0.0346 מילי. TL, עוד פעם, 0.0346 מיליסקנד, סידרתי גם את זה. אז אני מדגיש כמה דברים. כשהתהליך מתחיל, הקבל נטען עד שני שליש, הוא מתפרק לשליש VCC, כלומר עד 4, וכן הלאה חוזר על עצמו. לקבל לוקח יותר זמן להיטען, כי הוא נטען דרך שני נגדים, ולכן החלק של הטעינה הוא רחב יותר. לוקח לו להתפרק מהר יותר, כי זמן הטעינה הפריקה הוא קצר יותר, כי הוא מתפרק רק דרך נגד אחד, RB, ולכן החלק של הפריקה הוא קצר יותר. TL הוא קצר יותר. חשוב לעשות את זה בדף המשובץ בקווים ישרים, לשים לב לזמנים האלה, כדי שיצא לנו גל כזה. אנחנו רואים באמת שהגל הרחב, מה שהיה בסעיף הקודם, גדול יותר מהחלק הנמוך, שזה יצא לנו, אם אני לא טועה, 66 בערך, 66.63 אחוז מכל המחזור. המחזור כולו הוא מהנקודה הזו עד לנקודה הזאת, זה המחזור שלי T, שקיבלנו 0.104 מילי, שזה הסכום של ה-Low ושל ה-I ביחד. בהצלחה. רגע לדפי נתונים שמצורפים למבחן. אנחנו רואים פה את הטרנזיסטור שמחובר פה לרגל 7. בואו נראה רגע מחזור לדפי נתונים. מה שאנחנו יכולים לראות בעצם שברגע שברגל הזאת, בבסיס של הטרנזיסטור, כלומר במוצא הדלגלג, נקבל 1 לוגי, הטרנזיסטור ייכנס לרוויה ויהיה לי זרימה של מהרגל 7 לאדמה. כלומר, הקבל שמחובר, ואם יש לי פה 0 לוגי, הטרנזיסטור בקיטאון, ולכן לא יהיה לי זרם מרגל 7 לכיוון האדמה, והקבל יתאם. כלומר, הטרנזיסטור תפקידו להיכנס לרוויה או קיטאון, ובהתאמה לפרוק את הקבל או לא לפרוק ולגרום לקבל להיטען. נתונים. בדפי נתונים אנחנו יכולים לראות שה-T שלי, TI, הוא 0.693 כפול הטאו שלי, אתם זוכרים? הטאו 1 זה RA ועוד RB כפול C. 0.693 זה LAN 2. ואותו דבר גם פה, ה-T low, החלק הצר יותר במקרה הזה, זה LAN 2 של RB כפול C, אבל חשבנו אותו, זה טאו 2, זה טאו 1. הם גם אומרים פה בדיוק גם איך לחשב את זה, מה הזמן מחזור שהוא סכום שלהם, ואת התדר. וכאן אנחנו יכולים גם לראות את הדיוטי סייקל. אז בואו נראה, אחרי שיש לנו פה את כל הנוסחות, נראה איך אנחנו פותרים את זה.